יש כמה אופציות טובות? כן. אז עושים את מה שרוצים, עושים אקראי, זה לא משנה. הלאה, עכשיו השאלה היא פרקטית כזאת. מה האפשרויות שלך לעשות כדי לקדם את המטרה, לא של מה נכון לעשות? מה האפשרויות לעשות, מיכל? מה האפשרויות? שיטה, למשל שיטה שהשתמשתי בה, וזה מאוד עזר, ואני אוהבת לעשות את זה. אבל לא מספיק, אם היית אוהבת לעשות את זה, לא היית שואלת, נכון? אני עושה את זה, אבל הייתי רוצה להרחיב, כאילו לא רק החוג המצומצם של האנשים שאני מכירה, שיותר אנשים ושתהיה יותר רענות, שזה יהיה פעיל. מההתחלה, אוקיי, זאת אומרת, אופציה אחת אומרת, מההתחלה. את רוצה להרגיש טוב, עד כאן זה נכון? את רוצה להרגיש טוב באמצעות מימוש עצמי, גם נכון? ואת רוצה לממש את עצמך דרך טיפול באנשים, גם נכון? עד כאן זה נכון? עכשיו, מה האופציה שלך לטפל באנשים? מה זה אומר לטפל באנשים? הוצאה לפועל של דברים שלמדתי. אוקיי, מה למדת? רגע, זה אופציה אחת או שזה עדיין את רוצה רק את זה, כאילו? אולי ללמוד דברים חדשים. אופציה אחת, אחת האופציות. סבבה, אחת האופציות. וזו אופציה אחת לעזור לאנשים דרך דברים שלמדת. מה למדת לדוגמה? הומאופתיה. אוקיי. אבל זה אולי לא רלוונטי כי זה לא המטרה היותר קרובה. באמת, נגיד קינסיולוגיה. מה זה? קינסיולוגיה. משהו אחר. אוקיי, נגיד שאת רוצה לממש את עצמך בזה. שנייה, עכשיו, את אומרת את זה כאחת האופציות, או שאת רוצה לשאלת מה האופציות כדי לממש את עצמך בתחום הזה? אחת האופציות. אוקיי, מה איזה עוד אופציה יש? מטמורפוזיס. מה איזה עוד אופציה יש? שיחות. אוקיי. עכשיו, האם יש אופציה שנראית לך, שבא לך עליה יותר על האופציה הזאת? איזה אופציה בא לך יותר? מטמורפוזיס. אוקיי, סבבה, אז בוא נתמקד. אפשר? לא מעניין. לא, זה, אותי מעניין. אותך זה מעניין? אז תשאל אותה אחר כך. בסדר? תשאל אותה אחר כך, הלאה. עכשיו, אוקיי, אז עכשיו בוא נתמקד למטמורפוזיס הזה. אוקיי? מה האופציות שלך כדי לממש את היכולת שלך במטמורפוזיס? יש לי את כל התנאים. כאילו, יש לי... אני יודע. כן. אז מה האפשרויות? האפשרות אחת אומרת ללכת לעשות. אפשרות שאומרת ללכת לעשות, אפשרות שיצא, ואת לא יודעת מה לבחור מביניהם. מה האפשרויות? אז האפשרות שהכי מדברת אליי זה שאני עושה לבן אדם ומפה לאוזן. זה מה שהייתי רוצה שזה יקרה, בדרך כזאת. שאני לא אצטרך להתעסק, כאילו, בן אדם בא, מקבל, מרוצה, ממשיך, מעביר, וככה זה עובר מפה לאוזן. סבבה. אז בוא נתמקד עוד דבר. זאת אומרת, אני רוצה מהתחלה להרגיש טוב, באמצעות מימוש עצמי, באמצעות... טיפול בנשים באמצעות מטמורפוזיס, ושזה גם מתפשט מפה לאוזן. זה מה שאמרנו, נכון? אוקיי. אז מה בעצם אנחנו צריכים? את האוזן הראשונה. לא, את הפה הראשון. נכון? מה כתב עם הפה או אוזן? לא נכון, הפה. הפה שלו. היא צריכה לטפל בבן אדם, שהוא יהיה הפה, שיעביר לאוזן. היא צריכה את האוזן שלו. נכון. אבל הפה שלה, יפה. עכשיו, אז מה עושים? אז מה השאלה? איך למצוא את הראשון? נכון? עשיתי לכמה, כן. נו, אז מה הבעיה? אז את כבר בדרך הנכונה. זה עדיין החוג המצומצם, זה לא... גם אני רוצה שזה יהיה יותר אינטנסיבי, כאילו. שנייה. את אמרת, אני רוצה שזה יעבור מפה לאוזן, נכון אמרת את זה? יפה. את אמרת, אני לא רוצה להתעסק בשיווק, נכון אמרת את זה? עובדתית, עשית כבר את הדבר הזה לאנשים בסביבה הקרובה? כן. אז מה, אז זה מה יש, כאילו? את הולכת לפי הספר, תחכי עד שזה יעבור, פה לאוזן. אולי תעשי קצת שיווק נגיד? אוקיי, אז אני רוצה לדעת, אולי להיפתח בפני אופציות נוספות? אופציות נוספות של מה? לשווק את מה שאת עושה או שיטות טיפול אחרת? לשווק. סבבה, אז עכשיו השאלה היא איך לשווק את הטיפול הזה, נכון? כן. אוקיי, מה את יודעת, מה האפשרויות שלך כדי לדעת איך משווקים? את יכולה לכתוב בגוגל איך לשווק את עצמי, תראי רשימה של הסברים. אוקיי, אז מה השאלה? אני
האם יש שאלה? שהדרך, אני יכולה באמת להכניס בגוגל ואני אקבל כל מיני דברים שהם הרבה ידועים, אבל אני רוצה שהדרך תהיה באמצעות גישה ישירה עם אנשים, באמצעות... אז תעשי בפייסבוק איבנט בחינם לאנשים שאת מסבירה להם מה זה ותפגשי אותם ואז תשאלי איך לקדם את האיבנט עצמו, נכון? נכון? היא לא יודעת מה זה פייסבוק. לא, אני יודעת, אין לי פייסבוק. אני לא יודעת. את רוצה, לא הבנתי עוד פעם. זה עכשיו מוביל אותי לעוד איזושהי... יכול להיות שאת רוצה משהו אחר. יכול להיות שאת רוצה לדעת מה הדרך האידיאלית לעשות את זה. או מה הדרך הקצרה ביותר, או מה הדרך הנכונה ביותר. התשובה היא שלא בהכרח יש תשובה כזאת. זאת אומרת, אני רוצה לדעת מה הדרך הכי טובה, שאם אני אעשה את זה, אני אגיע לזה. לא בטוח שיש תשובה לזה. לפעמים צריך לעשות 10 דברים ואחד יתפוס. עדיף 10 דברים הגיוניים, כן? אבל עדיין לא בטוח שיש דבר אחד שהוא ספציפית עדיף מאחרים. זה פשוט הוביל אותי לאיזושהי שאלה שאני רוצה להגיד פרדוקס אחר בנוגע לפייסבוק. נו. נהנה את זה? זו פלטפורמה שאני לא כל כך התחברתי אליה עד עכשיו. מה זה אומר לא כל כך? יש לך כאילו פרופיל לא פעיל? מה זה אומר לא כל כך התחברתי אליה? לא מתחברת כל כך לפייסבוק. את מתחברת לפעמים, פעם בשבוע? לא, בכלל, אין לי פייסבוק. אמרת לא התחברתי כל כך. לא, כי מבחינה פנימית חשבתי על זה ופעם חשבתי... מבחינה פנימית את לא כל כך מתחברת, אבל ברמה החיצונית לא מתחברת בכלל. בכלל. בסדר? עכשיו... ולפעמים אני... איך אגב, העולם היה קיים גם לפני פייסבוק, סתם שתדעי. נכון. אנשים מכרו ועבדו והכל לפני פייסבוק, נכון? אבל יש לי פרדוקס, כי הנה, זה בדיוק פרדוקס. שאלות עכשיו שמחויב שצריך פייסבוק. נכון, אבל הנה בדיוק הפרדוקס שלי. זה הנקודה. שאני אומרת, את לא חייבת את זה, מצד שני, אולי את כן צריכה להיכנס לעולם ולהשתנות... את לא צריכה כלום, הכל בסדר. מה את רוצה? את לא צריכה כלום. יפה, את רוצה להרחיב. עכשיו יש אפשרות בפייסבוק, יש אפשרות לשים שלט ברחוב, יש אפשרות לעצור אנשים ברחוב, יש הרבה אפשרויות, תעשי מה שאת רוצה. תנסי את זה, את זה, את זה, את זה, תראי מה הכי קל לך, מה הכי עובד, ותמשיכי לעשות אותו יותר, זה הכל. מה אתה רוצה להגיד? אני חושב, לא בטוח, אני חושב שהיא חושבת, יש לה איזה קונפליקט, כי פייסבוק עברה מייצג איזה משהו שהוא לא מקובלת אליו, אבל... מצד שני, יכול להיות שהיא חושבת שדרך הפייסבוק יהיה לה דרך קצרה יותר לממש... נכון, זה מה שהיא אמרה, אתה צודק, זה מה שהיא אמרה. אמרה את זה? כן. הלאה. אז זה הקונפליקט. הבנו את הקונפליקט. בואו, אם לא הקונפליקט הזה של המלך התחיל, הלאה. צריך להבין אותו. בואו נתקדם. אוקיי, אז עכשיו... אז מה השאלה? אז עכשיו השאלה... בואו נראה מה ברור לך, ואני אחזור אותם. ברור שאת רוצה להרגיש טוב, ברור, באמצעות הגשמה עצמית, באמצעות עבודה, באמצעות מטמורפוזיק, באמצעות טיפול באנשים, והאידיאל שלך שזה גם עבור מפה לאוזן. זה מה שאמרת. עכשיו, השאלה היא איך נכנסים ללופ. אז את כבר בלופ, אבל את רוצה להאיץ את הקצב. לא להגדיל אותו, להפוך אותו יותר גדול. צריך להביא עוד אנשים. איך להביא עוד אנשים? אפשרי בפייסבוק, אפשרי ברחוב, אפשרי בעיר, אפשרי בים, אפשרי מלא דרכים. דרכים להביא אנשים. את קנית פעם איזה מוצר? כן. איך ידעת על המוצר הזה? עם דן, הרבה מתחושת... כאילו משהו... לא, זה למה קנית, אבל איך ידעת שיש את המוצר בכלל? ראיתי אותו. כמו ששמעתי עליו. יפה, איפה שמעת עליו? ממכרים. רק ממכרים? נגיד מכרים, נגיד שם מכרים, נגיד שותית פעם קוסטה, כן, שמעת על זה במכרים, נגיד. מה שאני אומר, שאז לכי לכל המכרים שאת מכירה, ובבקשה תספרו למכרים שלכם עליי. אז אני צריך, אוקיי. אז לכי למכרים, ותגידם שלום, אני אשמח שתספרו למכרים שלכם עליי, כי אני רוצה שיבוא אנשים דרך מכרים. זה מה שאת רוצה. יש עוד איזה משהו. חכה אתה. מה את אומרת? אני אומרת שזה... זה יכול... שזה בעצם כמו לגייס סוכנים. כן. וגם אולי לשמוע מהם אם יש דרכים נוספות שהם יודעים. אבל הם יודעים על הדרכים. הדרכים, כולם יודעים מה הדרכים. רק השאלה אם את רוצה לממש את הדרכים האלה. אוקיי.
כן, אז אני אבחר מהדרכים שכל אחד... אז הנה, עכשיו אומרים לך מהדרכים. תפתחי לך אתר, תפתחי... תפרסמי ברדיו, בטלוויזיה, באינטרנט. אם עכשיו תפרסמי בטלוויזיה פרסומת, גם יתקשרו לך אנשים. אנשים סביבי שיעזרו לי עם זה. למה? במה את צריכה עזרה? לא משנה. אוקיי, מה הבנת מהשיחה הזאת? את איתי או לא איתי? לא, אני. אז בואי נמקד אותך רגע אחד. השיחה התחילה מי, אני לא יודעת מה אני צריכה, איזה מטרה אני צריכה להציב לעצמי. כי זה אבסטרקטי כזה, משהו מורפל. עכשיו מכאן בו, מה המטרה הראשית? מה המטרה המשנית? מה נגזר מזה? מה נגזר מזה? עד שהגענו למקום שעכשיו צריך לבחור. וזהו. לבחור אופציות כאילו לשיווק. כי את כל השאר היא אמרה שיודעת. אם את אומרת, אני לא יודעת אם אני רוצה מטמורפוזיק או קינקסולוגיה או הומופתיה. אז היינו עושים דיון אחר. מה את חושבת, מה עדיף לך, מה את מכירה, מה את לא מכירה, אם את יכולה במקביל לנסות שלושה דברים, אולי רק שניים, או אז איך תדעי מה השניים שאת יכולה לנסות במקביל, וכמה זמן להקצות לכל אחד, ואיך, ועוד סיפורים ועניינים עד שאני מגיעים לאיזה אוטפוט. היה את הקטע שאת המכרים, ספרתי להם כזה, שיפזרו, אבל הייתה עוד אופציה שהתבצע לי, לשאול את המכרים עצמם איך הם יודעים על הדברים. הם כי הם מכרים שלה, כי היא סיפרה להם. לא, אבל איך זה הגיע לידיעתם? אין סיפור לה, אבל איך זה הגיע... לא, היא סיפרה להם שהיא עושה את זה, ודרך זה הם הגיעו. לא רק סיפרתי, גם עשית להם. ברור, אבל דרך זה סיפרת ועשית. אמרת לו, שלום, אני עושה את זה ואת זה, בוא נעשה לך את הטיפול הזה. לא, שאלת אותו לגבי איך... סתם, אני כל מה שרציתי להגיד לה, כמו שהיא קונה חולצה, כי היא ראתה חנות חולצות, שתכתוב מרכז טיפולים, ומישהו ייכנס לקנות את הטיפול. זה לא שונה מהצורה שאת קונה מוצרים או שירותים. באותה צורה בדיוק תפרסמי את עצמך. במקומות שאת קונה מוצרים, באותה מקומות תפרסמי את עצמך. שזה מאוד טוב, את יכולה גם ללכת למכולת ולשים שם שלט. כן, מה אתה רוצה להגיד? לגבי הקונפליקט שלי בפייסבוק, אני יכול להציע עוד איזה הצעה. שיכול להיות, אפשר לבודד את העניין בזה שאת פותחת פרופיל שהוא עסקי, הוא לא אישי בכלל, ואת רק מפרסמת, לא מסתכל בך מה קורה שם, רק מפרסמת, ואז זה כאילו מקפיל את הפרופיל. כן, אבל אז יהיה לה פרופיל, ותתפתל לראות מה כתוב בפייסבוק. לא, זה לא מתפתל, מה האמת? שזה גם לא יעבוד לי אם היא תפתח פרופיל עסקי. לא. היא צריכה לפתוח פרופיל עסקי, ומה זה ייתן לה? היא צריכה לשווק אותו, אז היא צריכה לאסוף חברים. רק עבודה, נטו. יפה, צריכה לסוף דרכם. צריכה לשמוע את השאלה. אז היא עוד פעם צריכה להיכנס לדרך הפייסבוק. בסדר, השאלה היא מה מפריע לה הפייסבוק, מה ההבדל בין הפייסבוק... אז תשאל, מה מפריע לה בפייסבוק? אבל אתה כבר נתת את הפתרון, קודם כל מה מפריע לה בפייסבוק. מה מפריע לה? מפריע לי בפייסבוק... מה מפריע? האם פייסבוק מפריע לך מאחר? האם פייסבוק מפריע לך? כן. את שונאת את פייסבוק? אני לא מתה, לא אוהבת, לא אוהבת. למה את לא אוהבת את פייסבוק? בגלל ש... רגע, את לא אוהבת את פייסבוק ואת גם לא אוהבת את האנשים שמחוברים לפייסבוק? לא. אולי? לא. אוקיי. פייסבוק... אבל הפייסבוק, כאילו את השם של האתר את לא אוהבת? לא, לא את השם. אז מה את לא אוהבת? את ההתנהלות, שהכל חשוף. איזה התנהלות? התנהלות בפייסבוק, ההתנהלות שמשתפים ו... של מי? של מי? של כל האנשים, של רוב האנשים. זאת אומרת שאם מישהו יש לו עסק והוא מפרסם את עצמו בפייסבוק, את לא אוהבת את זה כי הוא חושף את העסק שלו? לא, יש התנהלות מסוימת שאני לא אוהבת. מה את לא אוהבת?